אבל לא לצעוק לו באוזן, אבל. לצעוק לו, אבל... זה רק אני! זה גדל! בנו ובנו! לא לצעוק לו, לא לצעוק לו. כן, ככה. צעקתי אותו, זה לו, בא! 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 אלישיב. אבל תסתכל איזה קוקו מקסים. Wow, isn't it so pretty for Shabbat? Eliashiv. אבא, מה זה? לא יודע. Eliashivi. לא יודע. Eliashiv. Aiden, watch out. Alright, that's